קר לא קר, כאילו את הולכת מלינות. תגידי לכולם כוסטר. הבאה. נשמע. אז תגידי לכולם. זה התחיל בלדעי כי אני... טוב, אני נתחיל את השיעור. אנחנו נמצאים בפרשת ויחי, זה פרשת חזק. אנחנו זוכים כבר לגמור את ספר בראשית. אני לא יודע כמה שיעורים עשינו לספר בראשית, אבל לעין הרע, היה לנו כמעט רוב הפרשות. לקחתי 2 נקודות מהפרשה, ונתעכב על 2 נקודות בפרשה. התחלת הפרשה זה הולך על הברכות שיעקב בירך את מנשה ואפרים, בני יוסף. דבר מאוד מעניין יש בברכה הזאת, שאחרי שהוא גומר לברך אותם והוא אומר, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק וכל... בסוף יש שם את הסיפור עם יוסף, שהוא אומר לו, לא כנביא, תסדר את הידיים, כי הוא סיכל את ידיו, ואז יעקב אומר לו, ידעתי בני ידעתי, אני יודע, אבל הקטן יגדל ממנו. כאילו שאפרים יגדל מעל מנשה, ולכן עשיתי את זה ככה. ואז כתוב עוד הפעם, ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה זה נקרא בך יברך ישראל לאמור? אומר רש"י, הבא לברך את בניו, כל אבא שבא לברך את הבנים, אומר ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. כך הוא יגיד, ככה מברכים, אבא מברך את הבן שלו, אז הוא מברך ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. זה פלא, פלא עצום. למה זה הברכה הכי חשובה שיש? מה היה פה בברכה הזאת? ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה, אפרים וכמנשה היו באמת השבטים הכי גדולים שהיה? היה יהודה, היה אפילו לוי, אחרי היה לו את הכהונה. למה דווקא ככה אבא מברך את הבן שלו? ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה יש בברכה הזאת? מה הברכה הזאת כל כך חשובה? עוד יותר, בתרגום כתוב, זה לא תרגום אונקלוס, יש תרגום יונתן בן עוזיאל, הוא אומר שביום השמיני כשמלים ילד, צריך לברך. צריך להגיד לילד, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. זה נקרא בך יברך ישראל לאמור. בזמן הברית. ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. פלא, אבל כך הוא אומר. זאת אומרת שהברכה הזאת ממש השתרשה בתוך עם ישראל. מה מונח כל כך בברכה הזאת? שאנחנו אומרים, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. יש פה עוד דבר מופלא בכל חומש בראשית. וכמו שדיברנו פעם, שבכל חומש בראשית אנחנו רואים שהאחים רבים, אז גם יש פה דבר מופלא בכל חומש בראשית. וזה לא רק בחומש בראשית, אלא זה בכל מה שקורה בעם ישראל. אם נשים לב, כל הזמן מברכים פה. יש איזה עניין של ברכות. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ויברך את האדם. הוא אומר להם, פרו רבו, מילאו את הארץ, וכבשו אבס. אחר כך נוח יוצא מהטבע, ויברך אלוקים את נוח. אחרי זה יש לנו סיפור עם אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר, מברכך ברוך, ויברכם ביום ההוא. אחרי זה נלך הלאה, ברכות, כל הזמן יש את העניין של ברכות. יש שם יצחק, יעקב, הברכות, כולם יודעים את הברכות של עשיו. אחרי זה עוד הפעם, לפני שהוא נוסע, לפני שהוא הולך, ויברך, הוא מברך אותו. לבן מברך את רבקה, אחותנו, את היא... מה זה העניין של הברכות האלו כל היום? מה זה ברכות? כל הזמן ברכות, ברכות, ברכות. אחרי זה גם אנחנו רואים פה, לפני שהוא נפטר, הוא קורא להם, לברך אותם. עוד פעם, הוא מברך את יוסף, מברך את מנשה ואפרים, ואחרי זה הוא מברך את כל האחים, ואחרי זה עוד פעם, בסוף הפרשה כתוב, איש כברכתו, הוא ברך אותם עוד פעם. מה זה העניין של הברכה? מה זה ברכה כל הזמן? ברכה. המשכה. מה זה הברכה הזאת? מה המונח, מה העומק של העניין הזה של ברכה? אז בברכה יש 2 מובנים. מה זה ברכה? מובן ראשון בברכה זה זה תפילה. תפילה לקדוש ברוך הוא, שהדברים יהיו כמו שאנחנו רוצים. ברכה. ברכה, מלשון... ברכה זה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כן, לא שהקדוש ברוך הוא. עוד מעט נראה. בכלל ברכה. מה זה המושג של ברכה? ברכה זה עניין של תפילה. ומה זה נקרא תפילה?
שאנחנו ניקח את זה במילה כזאת, שברכה היא מלשון בריחה. בריחה, זאת אומרת אסיפה. כאילו יש מקום למעלה ששם יש את כל הטוב של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתפללים, תמשיך עלינו את הטוב הזה. ברכה, זה תפילה, מלשון תפילה. וכל אחד מברך את השני, שאלוקים ימלא את משאלות לבך. נכון? זה מלשון שאנחנו מברכים אותו שהטוב ירד למטה. יש אבל עוד מובן בברכה, שזה נקרא המשכה. ומה זה נקרא המשכה? מלשון המבריך את העץ. מה לוקחים? נכון. לוקחים ענף, והיו מורידים ענפים מהעץ, ומבריחים אותו. איך היו עושים את זה? לוקחים למשל ענף, שמים אותו באדמה, ומאותו מקום שהוא נכנס באדמה, הוא מתחיל לצמוח עוד פעם. זה נקרא מבריחים ממה שיש, מורידים אותו כדי שירד. אז ברכה זה מלשון המשכה. רוצים שימשכו הדברים מלמעלה ללמטה. אבל יש עומק עוד יותר בעניין הזה. יש פה עומק, ורואים ככה, רואים שהולכים לצדיקים להתברך, או בכל פעם שיש ראש שנה, אחד מברך את השני. מה מונח בדבר הזה? מה יש בדבר הזה? מגיעה לאדם רק שהיא צריכה לרדת מהכוח אל הפועל. וצדיק גוזר, אז הקדוש ברוך הוא... מקיים, אבל... שמעתי את הרב אשכנזי מכפר חב"ד הרב אומר את זה. אבל צריך להבין את העומק של הברכה. אז העומק של הברכה הוא כזאת. ובמובן פשוט, קשה קצת להבין את העניין של הברכה. כי מה אני יכול לפעול עם זה? אני אומר לו, יהיה לך כך וכך, יהיה לך טוב. נו, בגלל שאמרתי זה יקרה. או בן אדם מברך בגלל שהוא אמר זה יקרה. מה מונח בזה? אז יש לנו כלל, שאחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, תמיד אנחנו חוזרים לבריאת העולם. אז יש כוונה עליונה, למה השם ברא את העולם? אבל כשהוא ברא את העולם, אנחנו מסתכלים לפי הבריאה. זאת אומרת, יש את הכוונה שאנחנו רואים, נתבע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים, או כמו שכתוב, אבל עכשיו שהוא ברא את העולם, שיש את העולם, אז אנחנו יודעים שמטבע הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא טוב, הטוב שמך, הקדוש ברוך הוא טוב, אז הטוב שמך, ולכן כיוון שהטוב שלו, הוא רוצה להיטיב. הוא רוצה להיטיב כל הזמן. זאת אומרת, מצידו הוא כל הזמן רוצה להיטיב. אז למה אנחנו לא מקבלים את הטוב כל הזמן? אז למה אין לנו טוב כל הזמן? אלא חלק מהעניין הזה של הטוב, הוא שאנחנו נעבוד בשביל הטוב הזה. כי לא לעבוד בשביל הטוב ולקבל רק את הטוב, אז זה לא משנה את המציאות שלנו. אלא אנחנו רוצים להשיג את זה מכוח עצמנו. וזה נקרא כדי שלא יהיה לנו בושה. כי בן אדם שאוכל אצל השני כל הזמן, הוא מתבייש. זה נקרא נעמה דקיסופה, לחם ביזיון. אבל אם הוא עבד בשביל זה, הוא מנקה את המקום, הוא עובד בשביל זה, אז הוא חושב שמגיע לי. והמחשבה הזאת נותנת לו הרגשה טובה, זה נקרא מטבע הטוב להיטיב. אבל יש בטבע הטוב להיטיב עוד דבר. הקדוש ברוך הוא כשהוא מיטיב, אין לו מזה כלום. כל המציאות שלו זה להיטיב. הוא לא מקבל מזה משהו. הוא רוצה שגם אנחנו נהיה כאלו. שהטוב שלנו יהיה כזה סוג טוב, שאנחנו מטיבים, אפילו אם אנחנו לא מקבלים מזה כלום. מעניין, שאנחנו מטיבים, הטוב שלנו יהיה כמו הטוב שלו. והטוב שלו הוא כזה סוג טוב, שהוא לא מקבל מזה כלום. אם צדקת, מה נתת לו? אם פשעת, מה חטאת לו? זאת אומרת, עצם הקדוש ברוך הוא לא ניזוק משום דבר, הוא לא מקבל, אי אפשר לתת לו שום דבר. אבל הטוב שלו שהוא מיטיב בלי גבול, הוא רוצה שאנחנו גם נהיה כאלו. וזה עניין שיהודי מיטיב באמת, כל הדברים, צדקה וכל החסדים האלו, וכל העניין גומל דלים, כל הדברים האלו, לתת לשני, לא תמיד בגלל שיש לי מזה משהו. הגמרא אומרת שגוי שנותן צדקה, אם הוא לא נענה, הוא בועט. אם הוא לא נענה, הוא בא לקדוש ברוך הוא, והוא נותן צדקה, הוא בא לבית המקדש, מקריב קורבן, והוא מבקש בשביל שבנו יהיה בריא. התפלל שלמה המלך תפילה מיוחדת. ואמר, רבנו של עולם, תשמע את התפילה שלו. ואתה, כתוב, תשמע אל תפילת העוברים, אלו שהם לא יהודים, לא עם ישראל. הוא התפלל אליהם יותר מאשר עם ישראל. למה? כלומר, זה יהיה חילול השם. כי הם בועטים. אבל יהודי, אפילו אם הקדוש ברוך הוא עשה טוב. אם הקדוש ברוך הוא לא שמע, הוא לא בועט. הוא אומר, בסדר. ולכן אומרת הגמרא, אחד שמתפלל ואומר, נותן צדקה, ואומר, הרי נותן צדקה על מנת שיחיה בני. זה צדקה טובה. אפילו אם חס וחלילה בנו
לא חי, גם כן זה צדקה. למה? כי יהודי נשאר תמיד באמונה שלו. אפילו אם הקדוש ברוך הוא לא שמע לו. כי היהודי הוא טוב, בגלל שחלק אלוקה ממעלה, יש לו חלק נשמה, והנשמה הזאת, יש בו את העניין הזה שהוא יכול לתת, אפילו אם הוא לא יקבל. עכשיו, זה נקרא טוב אמיתי. טוב אמיתי הוא זה שבן אדם מוכן לתת, אפילו אם הוא לא יקבל על זה כלום. זה טוב אמיתי. אז הקדוש ברוך הוא רוצה, אתם רוצים להיות כמוני. זה נקרא להיות אמיתי, להיות טוב. להיות כמו שהקדוש ברוך הוא טוב. תעשו מעשים אפילו שאין לכם איזה כלום. זה נקרא לעשות מעשים לשמה, בשביל הקדוש ברוך הוא. לעצם מה שהשם רוצה. זה נקרא טוב. עכשיו, נבין את העניין הזה. אברהם אבינו, עכשיו נתחיל מהברכה הראשונה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ויברך את האדם, ופרו ורבו ומילאו את הארץ. תמלאו את זה. סך הכל, אם צריכים לפרוט ולרבות, ולהביא ולהביא ולהביא, זה הרבה הוצאות גם כן. זה לא תמיד הכי טוב, אבל זה בשביל המטרה. המטרה היא שיתקדם, שיהיה קדימה, שיהיה יותר, שיהיה טוב, שהטוב הזה ימשיך, שיהיה המשכיות. וההמשכיות הזאת, זה מה שהשם רוצה. הטוב הזה, תמשיכו את הדברים האלו. זה עניין של הברכה. הברכה הוא נתן את הרצון. הרצון הזה של להמשיך את הדברים, זה להמשיך, זה ברכה. עכשיו, כל אחד ואחד מאיתנו, יש את הכוונה למה השם ברא אותו. כל אחד ואחד מאיתנו. וכוונה פנימית מדויקת למה הוא ברא אותו במצב הזה, במקום הזה, בסיטואציה הזאת. כל אחד ואחד מאיתנו. אם השם ברא אותנו בצורה כזאת, זאת אומרת, יש לו גם כן מה הוא רוצה מאיתנו. אז יש בכלליות, הוא רוצה מעם ישראל, תורה ומצוות, כל הדברים האלו. אבל יש משהו אישית מכל אחד ואחד. והברכה היא שבן אדם ימשיך באמת את העניין הזה. את הדבר הזה שהוא צריך לעשות אותו, שהוא באמת ימשיך את זה. והוא יעשה את הדבר הזה. וזה היה הברכה הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתן, למשל, לאברהם אבינו. מה הוא בירך את אברהם אבינו? כשהכרת אותי והבנת את הנקודה הזאת, תיישם אותה. ואני אתן לך כוח ליישם אותה. הבחירה צריכה להיות אישית, אבל השם נותן לו את ההמשכה הזאת, את הברכה הזאת, תיישם את זה. למשל, ניקח דוגמה, בן אדם חסר לו משהו, אז הוא הולך לצדיק לבקש, שיברך אותו. הוא מברך אותו, לא תמיד הוא מברך אותו, אבל כשהוא מברך אותו, מה הוא נותן לו בברכה? שהעניין הזה שאתה רוצה יקוים, כדי שתוכל למלות את מה שאתה צריך לעשות. אם זה לא מתקיים, פירושו של דבר שהצדיק לא הצליח לפעול, או לא רואה שזה באמת העניין שלו. שזה העניין שלו. ולכן הוא לא המשיך לו את העניין הזה. אומרים על הבעל שם טוב הקדוש, אומרים שהוא היה יכול לפעול דברים כאלו, אפילו אם מכתחילה לא גזרו את זה עליו. הוא היה יכול, כזה כוח גדול היה לו. אבל למעשה זה נקרא ברכה. אז עכשיו, כאשר בן אדם נמצא במצב הזה, הוא מברך את כולם. כי הוא מבין שלכל אחד יש מטרה, ואף אחד לא יכול לקחת מהשני את המטרה שלו. אז הוא מברך אותו, תצליח בעניינים שלך. הוא מפרגן לו את זה. בגלל שהוא טוב, אז הוא מוכן לתת מהטוב לכל אחד. אבל אם בן אדם, הוא כל הזמן בחסרונות שלו, הוא לא יכול לברך מישהו אחר. הוא לא מסוגל לברך. נכון? קשה מאוד, כי הוא חושב שהוא לוקח לו. הוא ייקח ממנו משהו. אבל הטוב יש מספיק לכולם. אז לכן נראה, נשים לב, שכמה שהם עלו בדרגות, הם היו מברכים יותר. אברהם אבינו, בברכה ברוך, והוא היה מברך אותם. הוא בירך את יצחק, בירך את יעקב. הם כל הזמן במצב שהם נותנים כוח לשני להמשיך את העניינים. תעשה את זה. הוא מפרגן לו, הוא נותן לו, תמשיך את הדברים, תעשה את הדברים. והוא מברך אותו, זה נקרא, הוא ממשיך לו כוח שיעשה את הדברים האלו. זה עד כאן. אבל פה יש דבר מאוד מופלא בברכה הזאת, שאנחנו אומרים, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. ושאלנו בהתחלה, מה הברכה הזאת כל כך גדולה? שרש"י אומר, הבא לברך את בניו. כך הוא מברך אותם. יברכם בברכתם ויאמר,
איש לבנו, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. מה ראינו אצל אפרים ומנשה כזה דבר גדול? נכון? מה הברכה הגדולה הזאת? אז ההסבר הוא כזה. כאשר אנחנו מאמינים שכל אחד ואחד נברא עם פוטנציאל שהוא צריך למלות אותו. לפעמים נראה לנו שהבכור, למשל אחד נולד הבכור, אז הבכור הוא הכי מוצלח. לא תמיד זה ככה. לא תמיד הבכור הוא הכי מוצלח. יכול להיות שלבכור יש את העניין שלו, אבל השני או השלישי, יש את העניין אחר. השם הרי קובע מה העניין של כל אחד ואחד. אם נסתכל מה שקרה קודם, זה מה שיעקב רצה פה, שאיך אבא יחנך את הילדים שלו. קודם היה לנו את הסיפור עם יוסף והאחים. הוא באמת, יעקב, נתן קצת יותר ליוסף מאשר לאחים. נכון? נתן לו וסט כזה וכל מיני, כתוב. אבל, וישראל אהב את יוסף מכל אחיו. אוקיי, יש לזה הרבה הסברים למה הוא עשה את זה, אבל למעשה... יכול להיות. אבל, אז יעקב אהב את יוסף מכל אחיו, הוא ראה בו פוטנציאל, הוא ראה בו נקודה שאין להם, ובאמת היה ככה. יוסף היה יותר גדול מהם, אבל הם האחים קינו בו. למה הם קינו בו? מה זה העניין של הקינה? שהוא לוקח ממני. הוא לוקח לי. בן אדם מקנה בהוא כאילו הוא לוקח לו על חשבון שלו, אבל זה לא אמת. אף אחד לא לוקח מהשני. פה יוסף כשהוא הגיע למצרים, הוא לימד את אפרים ומנשה, הוא חינך אותם את הדבר הזה. הוא חינך אותם את זה. הוא אמר להם, דעו לכם, יכול להיות שאתה הגדול, אבל יכול להיות שהקטן יהיה יותר גדול ממך. אין מה לעשות. ככה שם ברא את העולם. ולכן, עוד מעט תראי, עוד מעט תראי מה שהיה שם. הוא העיר לאבא, אבל האבא, כי הוא לא רצה, מצד מה שאני סבלתי, אני לא רוצה שהם גם יסבלו. אבל אמר לו, ידעתי בני ידעתי, אבל זה לא כמו שאתה חושב. הילדים שלך כבר יודעים מזה. ולכן כל אבא יברך את בנו, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. שאפילו אם הקטן יהיה יותר גדול, אפילו אם אחד, כי כל אחד יש את ההצלחה שלו, בעניין שלו. ואבא כשרוצה לברך את הילדים ולהמשיך להם את הכוח, הוא צריך להגיד, אתם אף פעם לא שווים. אחד יוצא פעם עשיר, אחד יוצא עני, אחד יוצא חזן, ואחד יוצא דרשם, ואחד יוצא מלמד, ואחד יוצא שוחט. כל אחד והעניינים שלו. הוא אומר, ככה אבא צריך לברך את הילד. בך יברך ישראל לאמור. אבא מברך את הילד שלו, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. כמו שאפרים ומנשה לא מוצאים בשום מקום בתורה, ולא בתנ"ך, שהם רבו אפרים ומנשה. אפילו שאפרים היה יותר קטן. לא מוצאים שהם רבו פעם. כי הם הכירו בעניין הזה. זה מה שאבא רוצה ללמד את הילד שלו. אז איך יעקב בחיר האבות לא חינך את בניו? זה צריכים להבין את זה, מה היה שם. זה מאוד בלט העניין שהוא אהב. כביכול העדפה. יש בזה, ליוסף. נכון, יש בזה שאלה. יש לזה הרבה תירוצים, ועם כל זה שהגמרא אומרת, אמר רבי אבאו, בגלל בגד קטן שהוא נתן ליוסף, בגלל שני מילת צלעים שהוא נתן ליוסף, גלו ישראל לבין האומות. בגלל זה גלינו למצרים, נכון? אבל יש לזה הסבר גם שכלי, למה יעקב עשה את זה. הפלא הוא לא על יעקב, הפלא הוא על האחים. אם נסתכל על זה באמת, יוסף היה יתום, יוסף הכיר את אמו, לא כמו בנימין שאף פעם לא ראה את אמא שלו, מילא הוא לא ידע מי היא בכלל. יוסף הכיר את אמו והתייתם, אז היה חסר לו אהבה. ככה, כל זוג יש אהבה של האבא, אהבה של האמא. הם היה להם את זה לכל האחים. הוא לא היה לו. היה לו רק אבא. אז הוא היה צריך לתת לו העדפה של האהבה הזאת שנתן יוסף זה עיכול. זה להשוות מה שיש להם. זה לא שהוא, וישראל אהב את יוסף מכל אחיו, כי בן זקונים הוא לא, הוא הבן המסכן, הוא הבן שנולד לו, והוא יתום. היה לו בן בנימין, אבל בנימין לא ידע שהוא יתום. הוא ידע את זה בידיעה, אבל במציאות הוא לא הכיר את אמו אף פעם, לא ראה אותה אף פעם.
אז ממילא הוא גדל אצל בילה, הוא לא ידע מזה. אבל יוסף היה באמת, אז הוא חסר לו. אז זה לא נקרא העדפה, אבל כלפי העולם זה היה נקרא, ולכן אם כל זה הגמרא אומרת שצריך להיזהר מהדברים האלה. אבל למעשה, זה שהוא אהב אותו, אפשר להבין את זה. אפשר להבין את יעקב. הם ראו את זה לא בנקודה הנכונה, אבל הוא עשה פה לא ברור שהוא עושה דבר לא טוב. כאילו, זה נראה דווקא אפילו, מסתכלים על זה בשכלי, הוא ילד מסכן, צריך לתת לו יותר. אז אוקיי, זה הנקודה, לכן הברכה הזאת היא כל כך עמוקה, בגלל שתמיד יש את זה בבתים, ותמיד שזה בין אנשים. יש את זה בין אנשים שרואים את זה. אז אם אנחנו רוצים לחנך את הילדים, או אנחנו רוצים לתת להם משהו, אז זה הנקודה שאנחנו צריכים ללמד אותם, זה, כן, יש אחד שהוא צייר, ויש אחד שיודע לנגן. אז זה לא אומר שאם הוא יודע, יש לו עדיפות מסוימת, הוא לוקח מהשני. אבל בחיים זה קשה. אבל זה ברכה, אנחנו רוצים לתת כוח, המשכה לילדים, שזה הברכה. ולכן הברכה הזאת היא כל כך חשובה. זה לא אם הוא היה מברך אותם לעשירות, או היה מברך אותם לכל טוב, זה דברים שבאים והולכים. אבל הקנייה, לקנות את המידה הזאת לקנות, זו מידה קשה מאוד, כי בטבע של בן אדם הוא ברור לו שהשני לוקח ממנו. העניין של הקנאה ושל התאווה ושל הכבוד, זה טבע שבן אדם נברא עם זה. אבל בשביל לעבוד על זה, זה מה שהוא בירך אותו. יעקב בירך שככה כל אחד ואחד יברך את השני. אז זה נקודה ראשונה בפרשה. נקודה אחרונה בפרשה. סוף הפרשה כתוב שאחרי יוסף, אחרי שיעקב נפטר, הם עלו לארץ ישראל וקברו את יעקב, וכשהם יורדים, אז כתוב שיוסף הלך ליד הבור ואמר שמה ברכת הגומל. כך כתוב, הוא בא ואמר הגומל. כשהם ראו שהוא אומר הגומל, הם נכנסו לחרדה. הם חשבו שהוא זוכר. הוא לא שכח להם את זה. הוא לא שכח להם את מה שהם עשו. האמת הוא שזה קצת פלא עליהם, אבל בכל אופן הם כל הזמן היו בפחד הזה, מה קורה. ולכן הם היו בכזה הרגשה לא נעימה. ואז הם חשבו, עכשיו בטח הוא יעשה לנו. עוד דבר, שהוא הפסיק לאכול איתם יחד על השולחן. הוא לא אכל איתם יותר יחד. למה? בגלל, הוא עשה חשבון כזה. אני לא הבכור, אבל אני המלך. אז כל עוד שהיה אבא, שמי היה שם יעקב, אז שאוכלים יחד, הולכים עם האבא, כולם, ליד האבא, כולם משתווים. אבל עכשיו שהוא המלך, הוא לא יכול לתת לראובן שישב לפניו. הוא המלך. אז איך הוא יעשה את זה? אז אנחנו נפסיק לאכול איתם. הם ראו שהוא הפסיק לאכול איתם, הם אמרו, עכשיו יתחיל הבעיות. מה הם עשו? כתוב שהם שלחו אליו את בני בילה, כי הם ידעו את בני בילה, ואז הם באו והם אמרו לו את המילים האלו, אנא, כך כתוב בסוף הפרשה. הם אמרו, כה תאמרו ליוסף, אנא סנא, פעמיים הם אומרים את זה, אנא לשון תחנונים, ואחרי זה עוד הפעם, אנא סנא, פשע אחיך וחטאתם, כי רעה גמלוך, אנחנו עשינו לך רע. ואתה, הם אומרים עוד הפעם, סנא לפשע עבדי אלוקי אביך. ממש תראו איזה מילים, על רבדים ובגלל האבא. כתוב, ויפי יוסף בדברם אליו. יש פה וורט. את הוורט הזה אני שמעתי אותו משם האמרי חיים. האמרי חיים זה היה הרב מוויז'ניץ לפני 3 דורות. אבל שמעתי, פעם אחת הלכתי בשבת לסעודה שלישית לבן שלו, והוא הסביר את זה. וזה עמוק מאוד. הוא אמר כך, שיש פה נקודה, הם אמרו לו, אנא, סנא לפשע עבדי אלוקי אביך. הוא אמר, אלוקי אביך זה ראשי תיבות. הוא אמר, אלוקי אביך זה ראשי תיבות ככה. אילב היומה, כמה יוסף איקה בשוקה. עוד הפעם. אלוקי זה אילב היומה. אם לא היום הזה, אביך זה כמה יוסף איקה בשוקה. כמה יוסף נמצאים בשוק. הם התכוונו להגיד לו, אם לא היום הזה שמכרנו אותך, כמה יוסף מסתובבים בשוק. מה המונח במילים האלו? הם רצו להגיד לו ככה, אתה צודק, אנחנו עשינו פשע איום ונורא. מכרנו אח? זה לא נורמלי. בגלל מה?
רוח. זה לא נורמלי, הדבר הזה. אבל הם אמרו לו, אם לא היינו מוכרים אותך, היית כמונו. עוד שלפר, כמונו. נכון, איך היינו מגיעים ממצרים, זה הקדוש ברוך הוא היה עושה את זה. אבל על ידי זה שעשינו לך את הרע, תראה איזה טוב צמח לך מזה. אז תסתכל על זה, לא בהיבט של הרע שאנחנו עשינו, אלא תסתכל על זה במצב הכללי, לאן הגעת. אבל גם יוסף אמר כן, להם את זה. אני יודע. אתם חשבתם לרעה, אלוקים חשב לטובה, אבל הם הכניסו לו את זה פה. למה הם אמרו לו את זה? מה המונח בזה? יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, שזה ביהודי בכל הטבע שלו, בכל החיים שלו. הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להביא בן אדם למצב מסוים, יש שתי דרכים איך שהוא עושה את זה. לפעמים הוא מביא אותו בדרך הטוב, אבל לפעמים הוא לא מביא אותו את זה בדרך הטוב. ולמה? יש לו כוונה. ואם נסתכל איך הוא הביא את יעקב אבינו לאן שהוא הביא אותו, איך הוא הביא את אברהם אבינו לאן שהוא הביא אותו, כל אחד עבר מסכת חיים לא קלה. וזה מה שבנה אותו. עכשיו, התלונות בדרך הן תלונות אמיתיות. אבל בעיניים יותר גבוהות, בעיניים יותר, כשרואים את כל הסירקל, את כל העיגול, כל המקומות האלו, זה מה שמביא את הבן אדם לאן שהוא צריך להיות. בלעדי זה הוא לא היה מגיע לזה. זה מה שהם רצו להגיד לו. הם רצו להגיד לו, למה הם הזכירו לו אלוקי אביך? אמרו לו, אתה זוכר, אבא, תראה איך הוא צמח. איך הוא הגיע למה שהוא הגיע, יעקב אבינו. מכל הקשיים, מכל מה שפגעו בו, מכל מה שהוא היה נרדף, מכל הדברים האלו, הוא הגיע למה שהוא הגיע. גם אתה, אל תסתכל על זה בהיבט, כי כשהוא אמר להם, אתם חשבתם לרעה, זאת אומרת, אתה כל הזמן זוכר לנו בראש, רע, אתה רואה אותנו, אל תסתכל על זה בצורה כזאת. הפוך, אולי תסתכל שאנחנו אלו שגרמנו לך להגיע למה שהגעת. וזה עבודה הכי קשה שיכול להיות. בתניא כתוב, כן? בתניא כתוב, שדוד המלך אומר כשהוא זרק עליו אבנים, כששימי בן גרה זרק עליו אבנים, אז מה היה שם? כתוב שהוא אמר, השם אמר לו כלל. הוא הביא אותו לרגל רביעי במרכבה. עד אז היה אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו, יעקב באותו רגע, דוד המלך נהיה הרגל הרביעי במרכבה. זאת אומרת, המרכבה הייתה אז על 3 גלגלים, ובאותו רגע שהוא אמר, השם אמר לו כלל, זכה דוד המלך להיות הרגל הרביעי במרכבה. מאז המרכבה הולכת על 4. פלא, מופלא, כך כתוב בזוהר, שבאותו רגע הוא נהיה רגל רביעי במרכבה. זאת אומרת, מי גרם לו את זה? שימי בן גרה. הוא היה צריך כל החיים להודות לו. להודות, אתה זיכית אותי. נכון, זה בא בדרך לא טובה. נכון, הוא זרק עליו אבנים, וסקל אותו, וקילל אותו, אבל הוא הביא אותו לזה, במציאות. זאת אומרת, לפעמים בן אדם צריך להודות לדבורה שעקצה אותו. בן אדם צריך לפעמים להודות לזה. כן? לפעמים זה מה שהביא לו את זה. אז למה עושה אותו גם בחוץ? עם כל הסיפור הזה, נכון, אני לא נכנס. וזה תוכנית של אלוקים. זה נכון. עוד הפעם. תזכור לנו רע, והוא אומר, אני לא זוכר לכם טובה, כל היה טובה, ועם כל זה, אומרים שעד שהעוון שלהם לא ייגמר, שעד שהעונש שלהם לא ייגמר, אנחנו עדיין נהיה בגלות. נכון, אז יש איזה עניין. כל הגלות כולה היא בגלל... עוד הפעם, יש איך שאנחנו צריכים להסתכל על זה, ואיך שהקדוש ברוך הוא רואה את כל הסיבוב. איך שהקדוש ברוך הוא רואה את הדבר. זכות על ידי זכאי וחובה. זה שאתה היית שליח לדבר עבירה. אין מה לעשות, אבל איך הבן אדם... הם אמרו שזה לא עבירה, לא נכון, לפי משום מה זה לא עבירה. לפי משום מה זה תוכנית אלוקית, זה לא עבירה. לא, הבן אדם אבל... וככה היה צריך להיות, כי זה הייתה תוכנית אלוקית. זה נכון. כדי שהוא יגיע לגדולה. הקדוש ברוך הוא... אז איך הוא מביא אותה, אבל הם אומרים לו... איך, נכון. זה נכון, אבל הוא אומר כאן משהו אחר, הוא אומר כאן דבר אחר, הוא אומר ככה, שהאחים באו ואמרו לו, והזכירו לו, אנחנו מכרנו אותך, אבל היה לזה כוונה טובה, המחירה בכלל לא הייתה דבר שלילי, המחירה הייתה דבר חיובי כדי להביא אותך למלכות, הם לא אומרים לו את זה, הם לא אומרים לו ככה, הם אומרים קודם פשע, עשינו פשע, הם אומרים, אבל אנחנו רוצים לו, איך אתה תסתכל, אנחנו נעשה תשובה, אנחנו שעשינו לא טוב,
שאני גדלתי... כן, אבל הם פה פחדו. נכון, עברתי מסכת של עבדות, אבל אני הגעתי... לא, אבל הם ראו שהוא לא רוצה לאכול איתם, הם ראו שהוא הלך עוד פעם. את זה הם פחדו. הם פחדו שהוא עכשיו ייכנס בו כל עוד שיש לו איזה... כן, האבא נפגע, אוקיי, זה רעיון. אני שמעתי את הרעיון הזה, ושמעתי איזה סיפור מעניין, סיפור ממש, אני מכיר את היהודי הזה. יש יהודי אחד שקוראים לו רבי מאיר ברנד. הוא היה גר בקריית צאנז בירושלים, ופגשתי אותו לפני כמה שנים בניו יורק, ויום אחד אני רואה אותו ככה, ניגשתי שם עליכם, הוא היה מלמד שלי כשהייתי ילד, וזה, דיברתי איתו. ואמרתי לו, אני אומר לו את הוורט הזה, אמרתי לו את הוורט הזה, אלוקי אביך. הוא אומר לי, יש לי להגיד לך סיפור. זה סיפור ממש מדהים. הוא מספר לי, אבא שלו, אני הכרתי גם את אבא שלו, זכרונו לברכה, הוא אומר לי, אבא שלו היה חולה, ומחלה מוזרה מאוד. לא הצליחו לפתור את המחלה הזאת. ולקחו אותו, העבירו אותו מהארץ, הטיסו אותו לטורונטו, הוא היה שם איזה בית חולים מיוחד, ושם אותו בבית חולים, והתחילו טיפולים. התחילו עם טיפולים עם אבא שלו. אני לא יודע איזה סוג מחלה זה היה, אבל הוא אמר לי, זה מחלה בסדר. והוא בא עם אביו. הוא בא עם האבא. עכשיו הוא יושב שם בבית חולים, ישראלי, ירושלמי, לא יודע מי כלום. יושב ליד אבא שלו, הקהילה דאגה לאוכל כשר וכל הדברים האלו. יום אחד, כמו שהוא יושב ככה ליד אביו, הוא אומר לי, נכנס יהודי. ניגש אליו, שלום עליכם. לכם השלום. מה פה? הוא אומר לו, הנה אבא שלי, זה מספר לו, לא מרגיש טוב, וטיפולים וזה. הוא ככה מתעניין. אז הוא אומר לו, מה הרופאים אומרים? אז הוא אומר לו, הרופאים אומרים שזה ייקח תקופה. שזה ייקח תקופה, זה לא יום, לא יומיים, זה יכול לקחת כמה חודשים. אז הוא אומר לו, אז מה אתה עושה? מה אתה עושה? הוא אומר לי, מה אני אעשה? אני מכיר פה משהו. אני פה יושב פה. הוא אומר לו, מה, אתה לא משתגע? כל הזמן יושב פה. הוא אומר, לא צריך אותי פה כל היום. אולי בלילות הוא צריך קצת להיות עם האבא שלו. היו עוד אנשים, זה לא לבד. אז הוא אומר לו, אז מה אתה עושה? פתאום הידיע הזה אומר לו, תשמע, יש לי רעיון בשבילך. מה היית עושה בארץ? הוא שואל אותו. הוא אומר לו, הייתי מלמד. מלמד. הוא אומר לי, תשמע טוב, יש פה חדר. חסר להם עכשיו מלמד. המלמד שלהם עזב. בוא תהיה מלמד בחדר. תהיה מלמד בחדר שם, ובסדר, אז בוא, נגיד, אתה מלמד משעה 8 עד 4, תבוא ב5, תהיה פה עם אבא שלך כמה שעות, אחרי תלך לישון, וככה כל יום. גם תקבל משכורת, הוא אומר לו, גם לא תשתעמם, תעשה משהו, הדבר חיובי שאתה יודע מה שאתה עשית אותו, ואנחנו צריכים את המלמד הזה, בוא תעשה את זה. במקרה, אותו יהודי היה רייכמן. מי ששמע על משפחת רייכמן העשירים, זה היה מוישה רייכמן עשיר רייכמן, והוא פגש אותו, והוא הציע לו את זה. הוא חשב, הוא אמר, בסדר, מתי הם מתחילים? באנו מחר. הוא בא, שבועיים אחר כך, אבא שלו עברי, אבא שלו חזר לארץ, הוא נשאר שם שנים. הוא היה שם, אחרי זה הוא עבר לשוויץ, הוא היה מלמד בשוויץ, עכשיו הוא נמצא פה בווילמסבורג, הוא מלמד בוויז'ניץ שם. הוא סיפר לי ככה, לעולם הקדוש ברוך הוא לא היה מצליח להביא אותו לטורונטו. איך הוא יגיע לשם? מה עשה הקדוש ברוך הוא?